זה לקח הרבה זמן בשבילי להגיע לרעיון שאני רוצה להיות רב. אני למדתי, אחרי בית ספר למדתי בישיבה לשנתיים, אבל ידעתי שזה לימודים רק כדי ללמוד, ואחר כך חזרתי לאנגליה, אחרי שלמדתי פה בארץ, חזרתי לאנגליה ללמוד באוניברסיטה. למדתי לימודי המזרח התיכון. לא בדיוק מגיע לאיזשהו משרה מסוימת, אבל אחר כך עליתי ארצה ועבדתי בפיתוח משאבים, גיוס כספים. אבל כל הזמן הזה הייתי מעורב חברתית. בהתחלה עבדתי לעולים חדשים, להתאקלם, גם כשאני בעצמי הייתי עולה חדש. אחר כך עם השם התחלתי לעבוד גם בקהילה ההומו-לסבית, בבית הפתוח בירושלים. והרעיון של מנהיגות ושצריך כל יהודי אחר במדינה שלנו. תמיד היו דרכים שונות על איך להיות יהודי. וזה התפתח בערך 200 שנים האחרונות מאירופה, ארצות הברית וגם פה, שלא יש רק את האורתודוקסיות, אלא יש גם יהדות ליברלית יותר, יש יהדות רפורמית ויהדות מסורתית קונסרבטיבית, זו היהדות שאני, או סוג היהדות שאני משתייך אליה. ובכל חלק מהזרמים האלה, אנשים מסתכלים אחרת על איך להיות יהודי, מה חשוב יותר, מה פחות חשוב, לפי מה אני הולך, מה מקום ההלכה בחיים הדתיים שלנו. טוב, בעוד שנייה אנחנו נתחיל לקרוא במגילה. מי שיש להם את הספרון הקטן הזה, זה בעמוד, אני לא יכול לראות לי, 213 נראה לי. אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והיא עמנו והגיענו לזמן הזה. ויהי מאחשוורוש הוא אחשוורוש המולך בהוד ובעד כוש 720 מדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למלכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חבריו. אני חושב שבערך בגיל 12 הבנתי שאני נמשך לגברים. אמנם זה גיל צעיר ובנים בנות זה רק ההתחלה, אבל כבר מאז ידעתי שלא מעניינות אותי בנות בדרך הספציפית הזאת. וזה לא קל כי ילד במשפחה אורתודוקסית, גם לפני הרבה שנים, זה היה בשנות ה-70, אומנם באנגליה ולא בארץ, אבל לא היה לי מי לדבר, לא היה לי מה לעשות עם הידיעה הזאת, אבל לפחות ידעתי שזה משהו שקיים. החברה מסביב וגם בטלוויזיה היו דמויות כאלה וכאלה שלא כמו הרבה אנשים שמרגישים שהם היחיד שהם כאלה. אני לפחות הבנתי שיש אנשים כאלה ושזה איכשהו חיים עם זה. כבן אדם דתי, אתה יודע כל הזמן, ככה מלמדים שהומו זה משהו אסור. משיכה לגברים, כאילו בן שנמשך לעוד בנים או בת לעוד בנות, זה אסור. קוראים את זה בתורה גם כן, בספר ויקרא. וכשהרגשתי שאני שונה מכל אחרים, שאני נמשך לבנים, כאילו דתית ידעתי שאסור לדבר על זה, אבל היה לי קשה לקבל שאני לא בסדר. הייתה לי הרבה אמונה
אלוהים ברא אותי. אם הוא ברא אותי, אז אני בסדר, הוא ברא אותי איך שאני. וכאילו, אולי לא בגיל 12, אבל כבר בגיל 15-16, אמרתי לעצמי, לא ייתכן שאלוהים מנסה לנסות אותי במשהו כל כך קשה, זה פשוט לא ייתכן. ולכן אני, בדרך שלי מצאתי, שאומנם אני לא יכול לדבר על זה ואני לא מספר לאנשים, אבל לדעת לפחות בפנים שאני שלם עם עצמי, ושאני בטוח שאלוהים דואג לי גם ככה, ושאם הוא עשה אותי ככה, זה חייב להיות בסדר. שני הדברים האלה הביאו אותי עם הזמן להבין שאם אני לא אלך לרבנות, ואם אני לא אהיה הקול האחר הזה, שיכול להראות לישראלים שיש יותר מדרך אחת להיות יהודי, אם לא אני אעשה את זה, אז מי כן? אז ככה, אחרי הרבה שנים שבכלל לא חשבתי שזה יהיה הכיוון שלי, הבנתי שזה מה שעליי לעשות, וככה אני יכול לשלב גם את הצד הדתי-רוחני שלי, וגם את הצד החברתי, ולדאוג להמשכיות של העם שלנו פה במדינה. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים ומכל